דודי, התותח פה נעול. דודי, דודי. תרים את המקל, תגלגל. איוואי. יפה. אם הוא לוקח, תן לו לקחת, לא... יפה. זה אנטיאס. כן. לאט, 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 לאט. יפה מאוד. הלך על דודי. דודי פעם ראשונה מוציא זה, הלך. אשכנזים לא מאמינים בעין הרע, דודי. בוא נוציא אותו קודם, אחרי זה דבר מה שאתה תוציא רוצה. אותו לאט לאט. תרים מהר, גלגל מהר. תרים לאט, גלגל מהר. אתה יודע, בגלל שאתה בסירה של טלי זה חצי חצי ודאי. הנה, אני רואה אותו. לך תביא גן, פנדוש. אנטיה, יפה. לא, שורי! שורי, יפה. זול השורים, והחוט שלי. אחלה שורי, אחלה שורי. אחלה שורי, יא זלמי. חכה, החוט שלי. בוא לפה, אתה בוא. שים אותו על הרצפה. לא, החוט, שלא יסתבך. לא, החוט שלי. תראה לנו את השורי? איזה יפה אתה. אחלה שורי. וואלה, הוא נותן פייט, אנחנו שילינג. שורי כן. אתה לא זוכר שבוע שעבר? לפני שבועיים.